היום בעצם חרצו את גורלנו. הגורל שלנו זה להיות היום ברחוב, הם הולכים לפנות אותנו, והאמת היא שאין לנו שום מקום אחר. העוני הזה שאימא שלי עברה, אני עוברת אותו. המציאות שלי זו מציאות של אני במדינת ישראל. אני מוכנה למות, אם אתה שואל אותי. אני מוכנה למות ולא לתת להם את הבית שאימא שלי מתה בו עם כל הסבל שלה ועם כל הכאב שלה ועם העוני שהיא מתה בו, כי היא מתה ענייה כמו שהיא הייתה, ככה היא מתה, עם המון צער וכאב בעיניים. והיום הזה לא הולך להיגמר להם בשקט. היי, והוא משתמע בשביל הפעילוי כאילו? תראי בלונגה, סדיקי סיגריה וזה אומר, מוגנה. תגיד לך את האמת, באמא שלי. לא קרה כלום, תרגיעו אותה! מה, די, תרגיעו אותה, רחל! רחל, אין פיתוי! רחל, אין שום פיתוי! אין פיתוי, טוב, פרח, איך אני אגב תודה! אני פתחת לחתיות! פתחת לחתיות! אני פה גם פרח, איך אני אגב, בואי, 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 תם! תקשיב לרגע, מה שמעניין אותי כרגע זה לא הבית, תירגעי. מה שמעניין, נשמה, תקשיבי לי רגע. תקשיבי לי שנייה, תקשיבי לי רגע. תקחי אוויר, תקחי אוויר. אני לוקח את אוויר, תנשמי אוויר עמוק. נשמה, תקשיבי שנייה. הבית כרגע לא מעניין אותי, מה שאומרתי זה הבריאות שלך, ושחלילה לא יקרה לך משהו מכל הסיפור הזה, תקשיבי לי. תקשיבי מתוקה. שעה, אל תדאגי, רחל חיים, עכשיו השוטרים קראו לו, הם מדברים, הם מחפשים איך לגמור את הסיפור, אל תדאגי. אל תתרגשי, רחל, את בסדר? תעזבי את זה. לא, לא, אל תדאגי, הכל בסדר, הכל בשליטה. את גיבורה, אנחנו גאים בך, אנחנו אוהבים אותך מאוד. טוב, סליחה שנייה, תודה רבה. חבר'ה, תודה רבה על הסיוע, אתם אנשים יקרים, יום טוב, ביי. יש התקפלות, אבל אנחנו נראה. למה? מה קרה? למה הם התקפלו? בגלל ההתבצרות שלה, בעצם, אתה יודע, זה מרתיע אותם. זה מרתיע אותם, יש סכנת חיים. ולכן, מה שנקרא, נסוגו. אני מקווה ש... עד לפעם הבאה שיגיעו, אנחנו כבר... רחלי, מה? רחלי לא מוכנה לפתוח. שבאתי אותך. רחלי, תפתחי אותי, תדלת חופשי, הם הלכו. הם הלכו! רחל, זהו, נגמר, אין, אף אחד לא... בואי, בואי, בואי. אם לא היום, אז עוד יום. בואי, אבוצה, אין אף אחד בפנים. היא לא רוצה שם גם מי בפנים. הם אלוהים, בפנים שלא בא לו להיות בפנים. בואי, תקיעו. לא מרגישה טוב, אני אומרת לכם, תקחו אותי, אתם לא מקשיבים. הבת שלי. הבת שלך בחוץ. הבת שלך בחוץ. לאט, לאט, לאט. אני צריכה להגיע למצבים כאלה, אני אדם רגיל, שפוי, הגיוני, אני נורמלית לחלוטין, אתם מוציאים אותי מדעתי, פשוט מוציאים אותי מדעתי. המדינה הזאת מצליחה למוטט כל חלקי טובה שיש בנו. אני אין לי כוח יותר, תבינו. אני עוד חודש, אתם יכולים לבוא לפה עוד פעם, כי זה פעם יהיה. אבל תדעו דבר אחד, הבית הזה של אמא שלי הולך יחד איתי, אף בן זומן לא נכנס אליו. אני 40 שנה הייתי פה, ואני אשאר רק פה. רק פה, בן ממשיך, אמרתי לכם, זה גם לדיירי עמידר. זה לא בן ממשיך רק לבני מושבים. גם אני מגיעה לי בן ממשיך.
אני התעייפתי מהמדינה, ממשפטים, מניירת, מבירוקרטיה, מחוקים אין סוף. אתם יודעים כמה חוקים המציאו בשבילנו? רק בשבילנו, שעוד תחשבו מה קורה. זה רק בשבילי, בשבילך, בשביל עוד הרבה עניים. כי אם צריך את החוקים האלה, אנשים עשירים לא מגיעים להוצאה לפועל, לא מפנים אותם מהבתים. הילדים שלהם לא מורעבים בחוץ, לא עובדים לעבריינים, כי אין להם כוח לשרוד. אז על מה המדינה הזאת בוכה? על עוד איש עסקים שסגר איזה עסק מזדיין? אני דואגת לכלכלה חופשית ושוק חזק. על הגב של מי אני? אני יש לי כוח לעשות את המדינה הזאת? תגיד אתם נורמליים? אני יש לי כוח ב-2,300 שקל לשאת את הכלכלה של מדינת ישראל? אני אין לי כוח לשאת אותה. אני חלשה במדינה הזאת. אני אין לי כוח. היו עוזבים אותי, הייתי ממשיכה לעבוד, כל החיים שלי עבדתי. אני אדם עובד, אדם שיודע לתפקד. הורגים אותך, מורידים את כל החשק. מספיק, אני אין לי כוח איתו. אני גמרתי אתכם. אני לא זזה מפה עד מכאן.